שלום לכולם, לי קוראים גילעם, אני מרכז שירות בקידום שנקרא קידום אפליקיישן, ואת השעה וחצי הקרובות אנחנו נקדיש לדבר קצת על איך מתקבלים לחו"ל וקצת על תוכניות ה-MBA המובילות בעולם. קצת אולי תאפסו אותי לפתיחה, אני אשתדל לעשות כמה שיותר אינטראקטיבי את השיחה הזאת. כמה פה מרגישים שהם מכירים טוב כבר את תהליך הקבלה לחו"ל? אוקיי, כמה מרגישים שהם יודעים מעט מאוד על תהליך הקבלה לחו"ל? אין אופציה של כלום, פחות או יותר. אוקיי, אז אני מבין שהרוב באמצע. וכמה פה די בטוחים כבר שהם פונים לחו"ל? אוקיי, כמה פה די בטוחים שהם פונים לארצות הברית? אוקיי, הבנתי. וכמה די בטוחים שהם פונים לאירופה? הבנתי. אוקיי, נתתם לי תמונת מצב. אני מקווה שסיימנו עם המגיעים. קצת לגבי הרקע שלי ובעצם איך הגעתי לפה. אני התחלתי לעזור לאנשים להתקבל ל-MBA בטופ 10 לפני בערך 6 שנים. בעצמי ישבתי יום אחד במקום שלכם וניסיתי לעשות GMAT. והוצאתי ציון לא כל כך טוב בזמנו של 650, יחסית לממוצע של המתקבלים שהוא היום בסביבות ה-710. ובכל זאת השקעתי הרבה מאוד באפליקיישן ופניתי, והתקבלתי אז להרווארד ולוורטון ולאינסיאד גם בצרפת. ומסטנפורד קיבלתי תשובה בזמנו שהג'ימאט לא משהו ותנסה לשפר ולפנות שוב. אז סטנפורד לא קיבלו אותי. זהו, הלכתי לוורטון, עשיתי שם את ה-MBA, הייתי שם חבר בוועדת קבלה של וורטון ל-MBA, ובאיזשהו שלב החלטתי להפוך את התחביב הזה של לעזור לאנשים להתקבל וכולי, שעשיתי די כל השנים, להפוך אותו למקצוע, והקמתי את מה שנקרא ארינגו, ואת קידום אפליקיישן, והנה אני כאן. זהו, אני רואה שכולם כמעט כבר פה, אז נתחיל לדבר על איך מתקבלים ומה זה התוכניות האלה. בואו תכוונו אותי קצת עם שאלות אולי. מה מעניין, על מה כדאי שנדבר היום? הזמן שלנו קצר. איך בוחרים מקום שמתאים לך? את מי מעניין את השאלה הזאת, איך בוחרים מקום שמתאים לך, שירים את ידו? אוקיי, קיבלת כוכבית. איך בוחרים? בסדר. מה עוד מעניין? דגשים לאסי. סליחה? דגשים לאסי. דגשים לאסי, לחיבור שצריך להכין. מי מעניין דגשים לאסי? אוקיי, קיבלת כוכבית וחצי אפילו. מה עוד? על מה עוד לדבר? כן? השלכות המשבר, על מה? יש לנו יותר גדולות של אנשים... השלכות המשבר. את מי מעניין השלכות המשבר על כל העולם הזה? אוקיי, בסדר גמור. יש שתי כוכביות. אני חושב שבאמת זה קצת מעבר לתחום ההתמחות שלי, אבל אני אנסה אולי להתייחס. משקל היחסי של הרכיבים בקבלה. מי מעניין? אוקיי, קיבלת שתי כוכביות אפילו. משקל רכיבים בקבלה, ואני חושב שאני אתחיל עם זה, כי זה ככה בסיס טוב להמשך. אז בואו, כן. נוסיף אולי דגשים לאפליקיישן, שלא קשורים לציון או המלצות, מה מתוך ההיסטוריה, מתוך הקריירה לתת דגש, מה לא. אז בוא תמקד אותי, דבר אחד ספציפי שמעניין מתוך זה. דגשים באפליקיישן שלא קשורים לציונים. דגשים, אוקיי. דגשים שלא קשורים לאסי? לאסייז? לציונים של הג'ימאט. שלא קשורים לציונים. אוקיי, אני אנסה לדבר על זה קצת. בואו נתחיל, נתתם לי קצת בסיס, ונתחיל מזה. השאלה הראשונה שהייתה, זה על הנושא של, לא הראשונה, אבל אולי הבסיסית ביותר, זה הייתה על משקל רכיבי הקבלה. כשרכיבי קבלה, זה בעצם הדברים שצריך בשביל להתקבל. מה אתם יודעים, מה צריך בשביל להתקבל? GMAT, נכון? GMAT כולם יודעים.
מה עוד? תופל, נכון? זאת אחת הסיבות שאתם פה היום. מה עוד? ציוני תואר ראשון, נכון? מה עוד? המלצות, נכון? חיבורים. חיבורים. חיבורים, לפעמים הישראלים קוראים לזה מאמרים, זה בעיקרון מין מסמכים כאלה של בין עמוד לשלושה עמודים, בין 200 ל-1,000 מילים, שאתה צריך לרשום על עצמך, על ההישגים שלך, לפי שאלות שהאוניברסיטה שואלת, על ההישגים שלך, על הכישלונות שלך, על התוכניות שלך לעתיד, ודברים מהסוג הזה. מה עוד? נכון, קורות חיים. ואפשר אפילו לדבר על משהו רחב יותר, שנקרא application forms, או בעברית תפסי הרשמה. זה משהו שצריך לשים עליו עין במיוחד, כיוון שישראלים חושבים בדרך כלל שאפשר ככה ביום לפני לבוא ולהכין את התפסי הרשמה האלה, ולהגיש אותם למחרת, ואז מגלים בעצם שזה משהו שיכול, אפשר לעבוד עליו גם שלושה שבועות. אז זה משהו שאם... אם תזכרו משהו מההרצאה הזאת, אז בין השאר כדאי לזכור, לפחות חודש לפני כדאי להתחיל להיכנס לתפסי הרשמה ולהבין מה הולך שם. זה הרבה יותר מורכב ממה שנעשה בארץ וממה שאפשר לחשוב. מה עוד? דבר אחרון? רעיון, נכון. למעשה היום, בכל התוכניות, אתה צריך לעבור רעיון בשביל להתקבל. בכל התוכניות? היום בכל התוכניות המובילות. ההתמחות שלנו היא בעיקר טופ 10, טופ 20, אז שם בכל התוכניות צריך לעבור ראיון בשביל להתקבל. זהו, אז זה באמת מה שהוא קרא, הרכיבים. הרכיבים של מה צריך בשביל להתקבל. מבחינת משקלים, שלום. מבחינת משקלים, שני דברים שצריך לדעת. משקלים, הכוונה מה יותר חשוב, מה פחות חשוב. שני דברים לדעת, אחד שהמשקלים משתנים מתוכנית לתוכנית. למשל, למי הג'ימאט מאוד לא חשוב? יודעים? להרווארד. בהרווארד שמים הרבה פחות דגש על הג'ימאט. רוב התוכניות שמות הרבה יותר דגש על הג'ימאט. הג'ימאט בדרך כלל מאוד חשוב. סטנפורד למשל, כמו שסיפרתי כשהם דחו אותי, כתבו לי תשפר את הג'ימאט ותגיש שוב. אז סטנפורד שמים הרבה דגש על הג'ימאט יחסית. והרווארד למשל בדיוק הפוך. אז דבר אחד לזכור לגבי המשקלים שתכף אני אדבר עליהם, זה שהם משתנים מתוכנית לתוכנית. ודבר שני שכדאי לזכור, זה שאין משקלים רשמיים בשום מקום. תשאלו את ראש ועדת הקבלה של וורטון, ג'ודי צילברמן, שדרך אגב בדיוק דיברנו איתה על זה לפני שבועיים בערך. זה ארט, זה לא סיינס, זה ארט. מה זאת אומרת? ארט זה ככה לפי רושם כללי ואין משקלים וכל אחד חבר ועדת קבלה הוא אומן שמפעיל את שיקול דעתו והאומנות שלו וככה הוא מחליט. כן, חוש המומחיות. אז זאת התיאוריה ולכן בעצם מה שאני אגיד פה זה ניסיון שלי לאורך השנים ולא דווקא משקלים רשמיים באיזשהו מקום. אז זה שתי הדברים הכלליים שצריך לקחת בחשבון. בדרך כלל הג'ימאט הוא סדר גודל של 20% מהעניין, על פי הניסיון שלי. התופל הוא מה שנקרא בר סף, רף, אוקיי? ברגע שעברת תופל מסוים, אז זה לא מאוד משנה כבר בכמה עברת אותו. והסף הוא משתנה מתוכנית לתוכנית. ציוני תואר ראשון, עוד הייתי נותן להם איזה 20% מהעניין. המלצות, עוד בערך 15% מהעניין. חיבורים עוד 20%, קורות חיים עוד 15% נגיד, למרות שהקורות חיים משפיעים על המון דברים, הם משפיעים על החיבורים, הם משפיעים על ההמלצות, הם משפיעים על הרעיון, אבל לכשעצמם הייתי נותן להם משהו כזה, והרעיון זה ממש תלוי אם הרעיון הוא לפני סינון או אחרי סינון. יש רעיונות שרק אחרי שהגשת את כל הדברים האלה, מחליטים אם להזמין אותך בכלל לרעיון, ויש רעיונות שהן חובה כחלק מתהליך ההגשה הזה. לכולם, כל מי שמגיש גם עובר רעיון. אז באמת המשקל של הרעיון משתנה והייתי שם אותו בין 5% ל-20%. בהרווארד למשל, הרעיון הוא אחרי סינון מאוד רציני.
מי שכבר הגיע לראיון הוא 50% בפנים, פחות או יותר סטטיסטית. אז למשל בהרווארד הייתי נותן לראיון הרבה יותר. אבל עוד פעם, הוא אחרי שכבר הצלחת עם כל זה. אז באמת הראיון הוא משתנה לפי העיתוי שלו ולפי האוניברסיטה. אני מקווה שעניתי על שאלת המשקלים. עוד משהו בעניין הזה? כן. אם יש איזושהי נקודה שיותר חזקה, כן. אם הג'ימד מאוד גבוה, מאוד נמוך, כן. אם זה משקל, אז זה... שאלה מצוינת, שאלה מצוינת. יש את מה שנקרא הממוצע של המתקבלים. אוקיי? אז למשל, הממוצע המתקבלים לוורטון הוא כרגע עומד סביב ה-710. אוקיי? ככל שאתה מתרחק מממוצע המתקבלים, ככה החשיבות של הקריטריון גדלה. זאת אומרת, אם הג'ימאט שלך הוא 580 וממוצע המתקבלים הוא 710, החשיבות של הג'ימאט היא כבר יותר מ-20%. אם הג'ימאט שלך הוא 480, אז הייתי אומר שהחשיבות של הג'ימאט היא 90% לפחות. זאת אומרת, אתה כנראה לא תתקבל, כן? אז ככל שאתה מתרחק מהממוצע, פה אני חושב ב-480 מ-100%. אני לא חושב שאפשר להתקבל עם ג'ימאט 480. לכיוון השני גם? סליחה? לכיוון השני גם? וגם לכיוון השני. אם הג'ימאט שלך הוא 790? שקצת קשה יותר להתרחק מהממוצע. נכון, נכון. אבל יש ישראלים כל שנה שפונים אלינו עם 770, 780. אז כשהג'ימאט שלך הוא כזה, אז החשיבות שלו היא גדלה, וגם אם שאר הדברים יהיו פחות טובים, הג'ימאט כשעצמו יכול למשוך אותך, הוא אולי כבר יהיה חצי מהעניין, ורק בגלל הג'ימאט אתה כבר אולי תתקבל למקום כמו סטנפורד למשל. כן. אותה שאלה לגבי ציוני תואר ראשון. אותו דבר, אותו דבר. ככל שאתה מתרחק מהממוצע, החשיבות של הציונים גדלה. כן, מה שהם מסתכלים עליו ומה שהם מבקשים זה את האחוזון בכיתה. זאת אומרת, לאו דווקא אם סיימת 85 או 86, אלא אם סיימת בטופ 10% או בטופ 15%, והם מבקשים שתביא מהמזכירות מסמך לגבי הדבר הזה. וזה אחוזון בצדה? אז זהו, אז הייתי אומר שרוב המתקבלים למקומות טופ 10 בעולם הם בטופ 15%. אוקיי? 15, תלוי עוד פעם, תלוי איזה טופ 10. אבל זה כנראה הממוצע של המתקבלים למקומות כמו, אפילו לטופ 7, הייתי אומר. ואז אם אתה טופ 5%, מצטיין, הצטיינות יתרה, דברים כאלה, אז החשיבות של הציוני תואר גדלה. אם יש לך תואר בהצטיינות יתרה, אז יכול להיות שגם אם הג'ימאט לא משהו וזה לא משהו וזה לא משהו, בגלל שהציונים כל כך חזקים, אז החשיבות שלהם תהיה 40% או 50% והם יעשו לך את רוב העבודה. כן. יש משמעות אם אתה מתאים שאזרחות זרה לצורך העניין, יש כזה ניסיון מיוחד, קראתי באחד מהאוניברסיטאות שמעניין אותם דווקא ליצור את המגוון. כן, אז... זה שאנחנו ישראלים כן, כן. אז... זה משקל נוסף? אז התשובה היא, תלוי מה הנתון המיוחד. אוקיי, למשל, זה שאתה ישראלי, זה נתון שלא יעבוד לטובתך, למרות שהוא מיוחד. ולמה הוא לא יעבוד לטובתך? כי התחרות היא קשה. זאת אומרת, אחוז המתקבלים הישראלים הוא יחסית יותר נמוך מאחוז המתקבלים האמריקאים. כי אם היינו רוצים, נגיד, הבית ספר היה רוצה שיהיו 20 ישראלים בכיתה, אבל פונים 100, אז אחוז המתקבלים הישראלים הוא יחסית נמוך. מה שאני רוצה להגיד שהישראליות היא דווקא הופכת את זה לקצת יותר קשה בגלל שיש הרבה יחסית תחרות. לעומת זאת, אם אתה איסלנדי או אוסטרלי, אז זה דווקא ישחק לטובתך. כי זה נכון מה שאמרת, בית ספר רוצה לגוון את הכיתה. הוא רוצה שיהיו גם איסלנדים וגם אוסטרלים וגם ישראלים וגם ארגנטינאים, ושיהיה מקום לכולם וגם מקסיקנים וגם אפריקאים וכו'. ולכן כשיהיה את השני אפריקאים שסוף סוף יפנו, הסיכויים שלהם ממש טובים. ויש אזרחות נוספת, עדיף לפנות איתה מאשר לפנות איתה. אז פה אתה נכנס לנושא אחר, וזה שאין, ההתייחסות אליך היא תהיה על פי הרקע שלך, ופחות על פי האזרחות בדרכון, אוקיי? אם גדלת בישראל, ולמדת בישראל, ועבדת בישראל, התייחסו אליך כאל ישראלי,
כשלפעמים דרכון יכול לעזור קצת לקבלה, אבל לא בהקשר של הגיוון של הכיתה, כי זה באמת ילך לפי הרקע שלך, אלא בהקשר אחר, וזה של מציאת עבודה אחרי התואר. למשל, אם יש לך אזרחות אמריקאית ואתה פונה לתוכניות אמריקאיות, אז סביר שהדרכון יעזור בקטע של למצוא עבודה כמה שיותר טובה וכולי, אז בזה זה אולי יעזור לך להתקבל. כן. שתי שאלות. אחד, בנוגע למין, זאת אומרת, האם יש התייחסות קצת שונה בין גברים לנשים, וגם ספציפית לגבי קורות חיים, אני יודעת שיש איזושהי, יש חשיבות לפעילויות שהן מעבר כאילו לעבודה או לימודים, זאת אומרת, extra curricular activities, נכון. זה, נכון. כן, אז בואי נתחיל עם השאלה הראשונה, וזה לגבי הגבר מול אישה. מבחינת הפונים לחול, לטופ 10 נגיד, בערך 20% מהפונים הם נשים, ובערך שליש מהמתקבלים הם נשים. אז זה אומר לך משהו, מה זה אומר לך? שאלה ג'ימאט. נכון. הסיכוי של אישה הוא משמעותית גדול יותר מהסיכוי של גבר, כי בתי ספר היו רוצים שיהיו לפחות חצי נשים. הם מתפשרים על לפחות שליש נשים. ובפועל פונות רק איזה 20% נשים. אז יותר קל להתקבל כשאתה אישה. זה עדיין המצב. ולגבי השאלה השנייה, extracurricular activities, אז זה בעצם נכנס לפה. גם השאלה שלך וגם השאלה שלך הביאו אותנו למשהו אחר שנקרא admission drivers. הדבר הזה נקרא רכיבי הקבלה. עכשיו יש משהו אחר שנקרא לו admission drivers. drivers, הכוונה לא לנהגים, אלא אני לא יודע איך לתרגם את זה בעברית, לעברית. והמנועי קבלה, כן, משהו כזה, זה הדברים שמניעים אותך בשביל להתקבל. ואלה בעצם שיקולים שעומדים בראש של ועדת הקבלה, כשהם עושים את האומנות הזאת של להחליט אם לקבל אותך או לא, אז בדרך כלל בראש שלהם יש כל מיני שיקולים. ואם תשאל את ראש ועדת הקבלה של הרווארד או של סטנפורד, סביר שהיא תגיד לך שגם ככה אנחנו לא עובדים, אנחנו זה ארט. אנחנו, יש לנו תהליך מיוחד בראש, שבסופו אנחנו מחליטים, אבל בפועל, ה-admission drivers האלה, יש להם השפעה גדולה, באמת על פי הניסיון שלנו, על החלטות של ועדות קבלה. אז למשל, מה מאוד חשוב לוועדות הקבלה במועמד? מה חשוב להם במועמד? ניסיון תעסוקתי. אוקיי, אבל ניסיון תעסוקתי הוא רכיב, הוא פה. אבל מה חשוב להם מבחינת איזה מועמד אנחנו רוצים לקבל? מבחינת התכונות, האופי, היכולות? הנה, אז היא אמרה דבר אחד, והיא קודם אמרה משהו אחר. אז אחד זה באמת יכולת מנהיגות, או יכולת ניהול. ואת דיברת על, נקרא לזה, תרומה לקהילה, או מה שלפעמים ישראלים קוראים התנדבות. בהקשר הזה. מה עוד? מה עוד מחפשים במועמד? הצטיינות, ייחוד, יכולות אנליטיות. אוקיי, אז הצטיינות, יכולות אנליטיות. הצטיינויות. בעבודה, בצבא, בלימודים. מה עוד מחפשים במועמד? יכולת לעבוד בצוות. מה עוד? ניחושים, חשיפה בינלאומית. אם עבדת בחו"ל, אם עבדת עם אנשים מחו"ל, אם גדלת בחו"ל, אם למדת בחו"ל. יכולת לעבוד בסביבה בינלאומית. עוד ניחושים? שיש לך תוכנית מוגדרת אתה רוצה להתקדם, אתה רוצה להגיע, להשיג עם ה-NBA. כן, נכון, זה נכנס בחיבורים, זה נכון. יש דברים כמו יצירתיות, כמו יוזמה, לקיחת סיכונים. עוד ניחושים? יש הרבה. Presentation skills, איך נקרא לזה? עמידה בפני קהל.
persuasion skill זה יכולת שכנוע. אוקיי, אז היא בעצם, אני חוזר עכשיו למאיפה כל זה בא. כל זה בא מהשאלה של שירלי, לגבי, היא שאלה בעצם מה החשיבות של extracurricular activities או תרומה לקהילה. אוקיי? אז זה ההתחלה לכיוון השאלה שלה. וההמשך הוא שתרומה לקהילה הוא אחד מה-admission drivers, והחשיבות שלו היא משתנה לפי, מתוכנית לתוכנית. למשל, מה החשיבות של הדבר הזה בסטנפורד? למישהו יש ניחוש? אוקיי, גבוהה יחסית בסטנפורד. וזה גם קל אולי לזכור למה סטנפורד נמצאת בסן פרנסיסקו, שזה בערך הטאצ'י פילי קפיטל של ארצות הברית, המקום היותר רגיש, רגשני, זכויות אדם וכו'. ובסטנפורד למשל, החשיבות של הדבר הזה היא גבוהה. בייל למשל, החשיבות של הדבר הזה היא גבוהה. בוורטון למשל, החשיבות של הדבר הזה היא גבוהה יחסית, פחות מבשניים הקודמים. בהרווארד למשל, החשיבות של הדבר הזה היא נמוכה. מבחינת איך הם מסתכלים על מועמד, עוד פעם, על פי ניסיוני ועל פי הישראלים שאני רואה שאנחנו מצליחים להכניס ואלה שאנחנו לא מצליחים להכניס להרווארד. אז זו תשובה לשאלתך. אז עוד תוכניות, קולומביה למשל, בינוני. NYU, בינוני, מבחינת החשיבות. וורטון, בינוני גבוה. סטנפורד, ייל, גבוה. אינסיאד, בינוני. שיקגו, בינוני. מה עוד? זה פחות או יותר. ממוצע, בדיוק. MIT בינוני עד נמוך. זהו, ככה, קצת בנושא הזה. עוד שאלות על רכיבים? כן. אם מעבר לתואר הראשון שלך, קורסים תואר שני, אולי אפילו תואר שני, זה משנה עכשיו את הסיכויים, כאן משפר, אז... כן. אז השאלה היא טובה, הוא שואל אם תואר שני עוזר בעצם להתקבל, ועד כמה, וזה קצת תלוי. כמו כל דבר בנושא הזה, זה תלוי, וזה גם תלוי לאיזה אוניברסיטה אתה פונה ומה הנסיבות. בכללי, התרומה של תואר שני היא בדרך כלל נמוכה. מתי היא גבוהה יותר? היא גבוהה קצת יותר, א', אם הציונים הרבה יותר טובים מהתואר הראשון. זאת אומרת, זה איזושהי אינדיקציה שאומרת, תשמעו, בתואר הראשון הייתי עוד צעיר וזה, הנה התואר השני הוא בהצטיינות. אז התרומה של התואר השני, אם הוא הרבה יותר חזק מהראשון, הייתי אומר, נמוכת בינונית בתרומה. עוד מצב שבו התרומה היא יותר טובה או משמעותית, זה כשהתואר השני מתחבר יפה עם תוכנית הקריירה שלך. מה זה תוכנית הקריירה? סליחה שאני זורק פה הרבה מונחים חדשים, אבל בחיבורים, בדרך כלל אחד החיבורים שואלים מה התוכנית שלך לעתיד. מה שאנחנו קוראים ה-career essay, אוקיי? ואם אתה כותב career essay שמדבר למשל על פוליטיקה, אוקיי? והתואר השני שלך הוא במדעי המדינה, אז זה קצת מתחבר יפה עם עם ה-career plan שלך, עם התוכנית הקריירה. ואז התואר השני הוא תומך בתוכנית הקריירה ובזה הוא קצת עוזר. וגם אז החשיבות של התואר השני, אני אומר, היא נמוכת בינונית. בהקשר לזה, יש כן. חשיבות או איזשהו... כלשהו דרייבר במה עשית בתואר ראשון, אם זה נותן ייחוד מסוים לעומת, נגיד, תנים יותר... במה התואר. החשיבות של במה התואר היא בדרך כלל גם נמוכה יחסית. דיברנו קודם על האחוזון. האחוזון בכיתה, החשיבות שלו היא בדרך כלל גבוהה. התחום של התואר, החשיבות שלו היא בדרך כלל נמוכה. מתי הוא יותר תורם, או יותר חשוב? הייתי אומר, גם פה יש שני ככה... שני אפיקים לנושא הזה. אחד זה תמיכה בתוכנית הקריירה, שזה מה שדיברנו קודם. זאת אומרת, אם התואר, התוכנית שלך היא להיות מנכ״ל מייקרוסופט, אז זה טוב שהתואר הראשון שלך הוא במחשבים ולא בגיאוגרפיה. כן? זה מתחבר יפה עם תוכנית הקריירה. ומקום שני, שבו יש חשיבות לסוג התואר, זה אם הוא מיוחד יחסית, למקום שאתה פונה אליו. למשל, ל-MIT פונים המון מהנדסים. המון מהנדסים לתוכנית ה-MBA. אם אתה גם מהנדס, זה לא בהכרח יתמוך בסיכויים שלך להתקבל ל-MIT. בגלל שאתה מתחרה עם המון אנשים, ו-MIT לא רוצה שיהיו רק מהנדסים בכיתה. היא רוצה שיהיו גם רופאים וגם עורכי דין
וגם כמובן אנשים מפייננס ואנשים מקונסלטינג ואנשים קצת אפילו ממוזיקאים וכל מיני כאלה. אז התואר הראשון דווקא יכול לעזור כשלמשל למדת אולי מוזיקה והבית ספר רוצה שיהיה לו איזה מוזיקאי בכיתה ואתה היחיד שפנית, כן? אז לפעמים התארים המיוחדים האלה דווקא יכולים לעזור. אז זה לגבי סוג התואר. אבל בדרך כלל אומרים לי, האם זה שלא למדתי כלכלה מקשה עליי להתקבל ל-MBA? התשובה היא לא. לא צריך רקע כלכלי או רקע במנהל עסקים. גם עם תואר, כמו שאמרתי, אפילו תואר במוזיקה לפעמים יכול לעזור. אוקיי, אז הזהות שלה, היא שואלת על זהות המוסד. אם למדתי במכללה למנהל או באוניברסיטת תל אביב, אם זה משנה. ופה השאלה הגדולה היא אם מי שבודק או מתייחס או מעריך אותך הוא ישראלי או לא. אם הוא ישראלי, שזה בדרך כלל לא המקרה, אז אתם יודעים טוב כמוני, כל אחד יש לו את הדעה אם המכללה למנהל זה טוב או לא טוב וכמה זה טוב. זה אם הוא ישראלי. שזה בדרך כלל לא המקרה. בדרך כלל המקרה הוא שמי שעובר על האפליקיישן שלך הוא לא ישראלי, הוא גם בדרך כלל, זה לא המקצוע שלו להיות בוועדת קבלה, אלא הוא בדרך כלל סטודנט לתואר ראשון, ל-MBA, סטודנט ל-MBA בשנה ראשונה או בשנה שנייה, הוא לא מכיר מה זה מכללה למינהל, הוא לא שמע על אוניברסיטת תל אביב, אף פעם, סביר להניח, והחשיבות של המוסד היא בדרך כלל תהיה נמוכה. כשאתה מגיע לראיון, רוב המראיינים הם דווקא כן ישראלים. המראיינים של ישראלים ל-MBA הם בעצמם ישראלים בוגרים. ושם תהיה חשיבות למוסד, כי הם מכירים. אז השורה התחתונה לשאלה שלך היא שחשיבות המוסד היא די נמוכה, בממוצע. אם אתה שואל האם עדיף לי להיות מצטיין מהמרכז מכללת נתניה, או לא מצטיין מאוניברסיטת תל אביב, נראה לי שאולי עדיף מצטיין ממכללת נתניה. עד כדי כך שכדאי אולי לעשות מחדש איזשהו תואר זרים באיזה מוסד? חדש זה כבר שאלה יותר מסובכת, אבל אם אתה עוד לא התחלת, אז עדיין בנושא הזה, כדי שנוכל להתקדם ל... כן. לפני תואר ראשון, אם אתה בדו חוגי, אתה מקבל שני עצמים נפרדים. כן. כן, אז זאת מאוד שאלה של, של המכניקה הזאת של הטפסי הרשמה, כי יש בתי ספר שיגידו, תן לנו את כל ציון בנפרד, ולא מעניין הממוצע הכולל, ויש כאלה שהתעניינו רק בממוצע הכולל, אז זה ממש תלוי בטופס הרשמה, בכל תוכנית. נכון, זה ממש תלוי ב... נכון, בדרך כלל הסתכלו על כל חוג בנפרד. אבל צריך להסתכל, כי כל בית ספר מגדיר קצת אחרת בטופס הרשמה, איך הוא רוצה שתפרט. ומה שבדרך כלל גם צריך להביא זה טרנסקריפט, גיליון ציונים. ושם זה כתוב איך שהאוניברסיטה מדפיסה את זה או מציגה את זה. אז ככה גם הסתכלו על זה. אבל בדרך כלל ייכנסו לרמה של כל חוג בנפרד. ובדרך כלל גם אם יהיה לך נגיד קורס אחד עם ממוצע 60, אפילו קורס מסוים, זה בדרך כלל יטריד מישהו בוועדת קבלה. אפילו ברמת הקורס. סיימנו קצת עם הרכיבים? אוקיי. אז בואו נראה מה עוד היה לנו בשתי כוכביות. היה לנו על השלכות המשבר. אז באמת המומחיות שלי זה איך להתקבל. זה קצת חורג מתחום מומחיותי. אני יכול להגיד שאני התחלתי לעזור לאנשים להתקבל במשבר הקודם, בשנת 2002, כשהתפוצצה בועת ה.com ב-2001 עוד, ואז היו המון פיתורים, והיה גם משבר מאוד גדול בשוק ההון, בהייטק, בבנקי השקעות. המשבר הזה הוא כנראה עוד בתחילתו, אבל מהמשבר הקודם, מה שהיה שם זה שהיו יותר פונים, הייתה עלייה במספר הפונים ל-MBA, לטופ, לתוכניות המובילות. היה קצת יותר קשה להתקבל באותם שנים. למה היו יותר פונים? יכול להיות בגלל שאנשים אמרו, וואלה, אני רואה שהחברה תקועה, אני בין כל הולך להתקדם, עכשיו אף אחד לא עוזב. אז אין לי איך לקבל קידומים, הכלכלה חלשה,
בקיצור, אנשים אולי ראו את עצמם תקועים בעבודה ואמרו, זה זמן טוב לעשות MBA. אולי חלק מהמפוטרים אמרו, זה זמן טוב לעשות MBA. אז היה אז יותר קשה להתקבל. זאת הייתה השלכה אחת של המשבר אז. עוד אני לא יודע איך זה יהיה עכשיו, אם יהיו יותר פונים ישראלים או פחות פונים בעקבות המשבר. אבל זה מה שהיה לפני 5-6 שנים. זה השפיע על ההצעה של מלגות? זאת שאלה טובה. אני חושב, אני לא יודע. האמת שאני לא יודע. רוב המלגות הן מלגות merit-based, הן מלגות שמבוססות על חוזק מועמדות. הבית ספר עובר על הדבר הזה, אם אתה חזק, הוא אומר, וואלה, בן אדם הזה אנחנו רוצים אותו, נציע לו מלגה חצי שכר לימוד, או רבע, או כל השכר לימוד. ומזה מגיעות המלגות. אז מצד אחד, אם הביקוש יעלה, יהיו יותר פונים, אז אולי זה יקשה על המלגות. קשה לי להגיד. קשה לי להגיד. אז זה דווקא לא דבר שאני רואה, או אני רואה דווקא את הבתי ספר עכשיו, נגיד, יש חלק מהמקומות שביטלו, נגיד, סיטי בנק, כן? הוא כרגע מפטר מלא עובדים וזה, אז הייתה לו תוכנית הלוואות לסטודנטים. אז הוא הקפיא את התוכנית הלוואות שלו. אז יש בתי ספר כמו MIT, נגיד, או כמו הרווארד, שהם כבר בעצמם נותנים את ההלוואות במקום, או נותנים ערבויות להלוואות. אז אני מאמין שאם הבתי ספר יעשו משהו בקטע הזה, זה דווקא לתת יותר תמיכה, יותר הלוואות או יותר מלגות, אבל אני לא יודע. ולגבי ישראלים, נראה לי שישראלים מודאגים עכשיו. אולי יותר חוששים לפנות, אולי יותר מפחדים לעזוב מקומות עבודה. אז בקטע הזה גם, אנחנו בהתחלה, קשה להגיד מה יקרה. מה שכנראה בטוח יהיה, זה שמי שיושב פה בכיתה הזאת, יסיים את הלימודים שלו בעוד 3 שנים, והשוק כנראה, אולי יספרו שהיה משבר לפני 3 שנים, אבל סביר להניח שהשוק יהיה אחרת לגמרי ממשהו היום. אז זה גם משהו שאפשר להניח. אתה לא חושב שזה ישתקף כאילו במחירי הטווישן? אם הם ירדו או יעלו? אתה לא צופר, לא יודעת מה היה אז בזמנו, כן. השכר לימוד לתוכניות טופ 10 או טופ 20 הוא עולה בעקביות בעשרות שנים האחרונות. הרושם שלי שהוא ימשיך לעלות. אני לא רואה אותו יורד. קשה לי להאמין שהוא ירד. נראה לי שהוא ימשיך לעלות. וזה גם מערכות כאילו שאני שומע מהבתי ספר. כן. רק עוד התייחסות לעניין הזה. השכר לימוד ממשיך לעלות, גם המשכורות ממשיכות לעלות. כן, זהו, אולי... כן, אבל אם את מסתכלת, את יודעת, על עשרות שנים, המשכורות של הבוגרים עולות ועולות בטירוף, לעומת נגיד התקופה שאני סיימתי, שזה היה לפני פחות מ-10 שנים. אז המשכורות עולות והשכר לימוד עולה עם המשכורות. זה מה? שם, כן. זה מה שנראה לי שימשיך לקרות. המשכורות אולי כרגע בטווח הקצר ירדו, אבל השכר לימוד נראה לי שלא ירד. משהו שבטח קשור גם לקורות חיים, אבל יש משמעות לגיל? כי בהתחלה התואר שם? יש משמעות לגיל. כן, יש משמעות לגיל. יש משמעות לגיל. יש אפילו מגמה לגבי הגיל. והמגמה היא לקבל אנשים יותר צעירים, יותר אנשים שרק עכשיו סיימו את התואר, יותר אנשים בגילאי 22 עד 25. פעם הבתי ספר היו אומרים לך, אדוני, תצבור עוד ניסיון, תפנה עוד 3 שנים. היום אנחנו רואים ההפך, שהבתי ספר דווקא מחפשים ואוהבים את הצעירים המבריקים. עם מרק צוקרברג, או איך שקוראים לו, מייסד פייסבוק, הוא בן 27, ומייסדי גוגל, גיסדו את גוגל בטח שהם היו בני 26 או משהו כזה. אז הבתי ספר רוצים לתפוס את החבר'ה המוכשרים מוקדם ומקבלים יותר בקלות את האנשים עם המעט ניסיון. מה שפעם היה מאוד קשה להתקבל, היום הרבה יותר קל להתקבל עם מעט ניסיון, אם יש לך דברים חזקים במה שעשית עד עכשיו. כשהגיל עובר את 30 זה בדרך כלל נהיה יותר קשה, כשהגיל עובר את 35 זה נהיה עוד יותר קשה. עדיין יש כל שנה אנשים בני 40 שמתקבלים לטופ 10.
אבל שוב, ככל שאתה מתרחק מה-30, זה נהיה בדרך כלל יותר קשה. הדבר הזה משתנה מתוכנית לתוכנית. למשל, בוורטון יותר פתוחים לגילאים היותר מבוגרים. ב-IMD באירופה, 35 זה לא מפריע בכלום כנראה. זה הגיל הממוצע שם הוא מעל 30, אני חושב, של המתקבלים. בהרווארד למשל, הגיל הממוצע הוא בערך 27 או 26 וחצי, והוא יורד. והם פחות פתוחים. אתה 30 בהרווארד, זה כבר הרבה יותר קשה. ממש הרבה יותר קשה. וזה משהו חדש יחסית, שהם באמת הולכים ומקצינים בקטע הזה. גם באינסיאד, למשל, באירופה. כן. ראיתי משהו, כל שלא יודעת מה זה, אבל זה נקרא EMBA. EMBA, נכון. מה ההבדל בין זה ל-EMBA? כן, EMBA זה Executive MBA. זה MBA, מה שקוראים בישראל, MBA למנהלים. E זה ה-Executive. ההבדל שבדרך כלל זה תוכניות שמקבלות אנשים מבוגרים יותר, בדרך כלל תוכניות הרבה יותר יקרות, השכר לימוד הרבה יותר גבוה, התוכניות הן הרבה פעמים קצרות יותר, הרבה פעמים לא צריך ג'ימט בשביל להתקבל. וכל הנושא של תמיכה בגיוס לאחרי הלימודים הוא גם פחות חזק שם. זאת אומרת, לא בהכרח שיש התמחות קיץ, כמו בתוכניות MBA הרגילות של השנתיים, לא בהכרח שכל כך הם מתעסקים עם השמה של הבוגרים. זה יותר תוכניות שבנויות לכאלה שבאים מחברה מסוימת, החברה מממנת בדרך כלל את התואר, והם חוזרים לחברה אחרי התואר, והם גם עובדים בחברה תוך כדי התואר. ה-EMBA, Executive, זה גם תוכניות שהן פארט-טיים בדרך כלל, הן לא פול-טיים. הן הרבה פעמים בסופי שבוע. יש לנו איזה לקוח שהיה, עשה EMBA בלונדון, של אוניברסיטת שיקגו, שנמצא בלונדון, ה-EMBA הזה. הוא היה טס כל סוף שבוע ל-MBA שלו, וחוזר ביום ראשון, ממשיך בעבודה. אז זה דוגמה ל-EMBA. טוב, אני חושב שאפשר להתקדם לשאלה הבאה. דגשים לחיבורים. הייתה התעניינות של כוכבית וחצי בדגשים לחיבורים, אז נדבר על זה קצת. החיבורים בעצם זה אחד מרכיבי הקבלה הכי חשובים. אם אתם לוקחים חיבורים, המלצות וקורות חיים, אתם רואים שאתם מגיעים פה לאיזה 50% מהעניין, כן? אנחנו בקידום אפליקיישן, בעצם קידום עוזרת עם הג'ימט, עם הטופל, נכון? וציוני תואר ראשון זה אתם כבר דואגים לעצמכם. אנחנו בעצם עוזרים עם כל הדבר הזה. זה מה שאנחנו עושים, זה עוזרים לאנשים להכין את ארבעת הרכיבים האלה. והחשוב שבהם הוא החיבורים, אוקיי? כל התוכניות המובילות בארצות הברית ובאירופה דורשות חיבורים. ומה שהוא שאל, הוא שאל, תן לי דגשים קצת לחיבורים. איך, מה לכתוב, מה לא לכתוב. אז בואו נדבר קצת על דגשים. דבר אחד חשוב, דבר שבדרך כלל, מה שאני אוהב בלשאול, לבקש שאלות בסדנאות, זה שכל פעם מעלים נושאים אחרים, והם נושאים מעניינים וחשובים. זה אני חושב שאף פעם עוד לא דיברנו, על דגשים לחיבורים. דבר ראשון, הבסיס. הבסיס הוא פה, אוקיי? בחיבורים יש מגבלת מילים. חיבור נגיד 300 מילים, 500 מילים, 700 מילים. אתה צריך לבחור את המילים שלך בזהירות. אנחנו רואים כל שנה אנשים שנכנסים בטירוף בנושא הזה של החיבורים,